נציבי יום, הרצליה בת לאה, הקדוש ברוך הוא יסיר ממנה גידול ללא ניתוח, ויעתיק המחלה ממנה לקלאוס שוויב, ימח שמו וזכרו אמן. נשיאה בת איריס, חזרה בתשובה שלמה ותשתחרר מהצבא. משה בן מיכל ג'וליאט, חזרה בתשובה שלמה ורפואה שלמה. בלחש, חזרה בתשובה שלמה והתחברו לחברת חשמל. הדר בת עליה, תשובה שלמה וזיווג הגון מהרה. ובא לציון גואל חלק למתת. מהם המעלות הגדולות בעצומות שאפשר לזכות בדורנו? ידוע שלעתיד לבוא נזכה ללמוד תורה מפי השם בעצמו, כמו ששמענו בהר סיני, וכולם יזכו להיות במדרגת נביאים. לכאורה יש להבין, כל מטרת ירידתנו לעולם הזה, כדי שלא נקבל עולם הבא בחינם, ויהיה נעמה דחיסופה. אם כן, מה מועיל כל מה שירדנו לעולם ועשינו? עדיין בסופו של דבר נקבל שכר פי אלפי אלפים ממה שעשינו, כי אם נזכה למדרגת נביאים, זה פי אלפי אלפים יותר מה שעשינו. כי ידוע שמדרגת הריף והרמב״ם הם אלפי מונים מעלינו, ומהם לדרגת התנאים עוד אלפי מונים. משם לדרגת אנשי כנסת הגדולה כבר רחוק מאוד מאוד. ומשם עד למדרגת הנביאים עוד יותר רחוק. אז גם אם היינו חיים אלפי שנים ושומרים תורה ומצוות, לא היינו עדיין רואים לקבל מדת הנביאים. אז זה ודאי נקרא נעמה דחיסופה, זה אוכל חינם. התשובה לכך, הקדוש ברוך הוא סיבב הסתר פנים עם צרות וקשיים והרבה מאוד ניסיונות בכל רגע ורגע, והרבה חירופים וגידופים למי ששומר תורה ומצוות או חוזר בתשובה. בזכות זה, לעתיד לבוא נזכה למדרגת נבואה כדין, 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 כדין. לכן יש מאוד להתחזק כעת, כי עיקר שכר המצוות ומדרגת כל אדם אחר ביאת המשיח, זה תלוי רק לפי מעשה התורה ומצוות שסיגל עצמו לפני ביאתו. ובשם האדמור מקלויזנבורג זכר צדיק וברכה, נאמר שבזמננו אדם יכול לעבור כל כך הרבה ניסיונות ביום אחד, שאנשים בדורות קודמים ב-70 שנה לא עברו. מה שאנחנו עוברים ביום אחד, כל המראות האסורות ברחובות, הפרסומות, כל מה שקורה בזה, אייפונים, פייפונים, כל הדברים, כל רגע, כל רגע, כל רגע, כל רגע, ניסיונות. ורואים שאדם יכול להתחבר לתומעה ולכל שערי תומעה ברגע אחד. והרמק הקדוש אמר, אם יעבוד האדם 1,000 שנים, העיקר הוא עת הניסיון. לעבוד את השם כשאין ניסיונות זה לא קשה כל כך. אבל בעת הניסיון שבה יצר הרע של טומאה וזנות להטעותו, והוא לא ישמע ולא יובה לו, זה העבודה. ובמקום אחר כותב הרמק, הכובש את יצרו, הוא כובש את הקליפות כולם, הוא מכניע את הקליפה בכל העולם. ואם כן, לא פלא שבזמננו כל אדם פשוט ששומר תורה ומצוות, יכול ביום אחד של התגברות על ניסיונות, לפעול מה שלא פעלו 1,000 שנים.
אז ממילא נקבל בדין. הנביא מלאכי כותב על הזמן שיהיו כאלו שיאמרו שב עבוד אלוהים ומה בצע כי שמרנו משמרתו. ולמרות שיהיו כאלה, וכמו שרואים היום, יהיו כאלה שנדברו, אז נדברו יראי אדוני של רעהו, ויכתב ספר לפניו ליראי אדוני ולחושבי שמו. בזמנים כתיקונם, זה לא קל לכתב בספרו, ספר הזיכרון של השם כי יראי השם. רק אנשים בעלי מדרגה גבוהה זוכים לכך. אבל בזמננו שהתרבו פורקי עול, כל המתאמצים להיות עובדי השם, כל אוהבי התורה, נכתבים כיראי השם וחושבי שמו. והשכר שמשלם השם לעובדי השם בזמנים האלו, לאין ערוך יותר מהזמנים ההם. זה כמו טבעת זהב שיכולה להתייקר פי מאות מבעבר, אם מתמעט הזהב בעולם. ככל שמתמעט הזהב, אז ערכו של הזהב הנמצא מתייקר פי כמה וכמה. אז למצוא עובדי השם בדור כזה, שהכל פרוץ והכל נגיש, ולעמוד בניסיונות ולהיות אוהב השם ועובד השם, זה מעלה את השכר פי אלפים. הירושלמי אומר, תניא, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם ראית הבריות שנתייאשו מן התורה, עמוד והחזק בה, ואתה נוטל שכר כולם. ידוע, מה שאמרו חכמים זכרונם וברכה, מלכותא דרכיעא כעין מלכותא דארעא. מלכות שמיים זה כמו מלכות בארץ. במלכותא דארעא פה יש הרבה מאוד דרגות במשרתים לפני מלך. מטבע האדם כל משכיל משתוקק לעלות למעלות העליונות. לכן משתדל בכל עוז לעבוד את המלך באמונה שינשאו מעל כל השרים. אבל לשם כך צריך עבודה שנים רבות מאוד. ואנחנו רואים שרים הרואים פני המלך, אלה בדרך כלל כבר מבוגרים, וכמעט ואין בנמצא שר גדול מקורב למלך שירח בשנים. אבל לפעמים יקרה שיוכל אחד להשיג שררה בכמה ימים, מה שאחר ייקח לו שנים. מתי? בעת מלחמה. חייל נבחר, עומד בשדה המערכה, סובל תלאות וסכנות נפש עבור המלך, שיגיע ניצחון, יקבל צלש, ויכול להתעלות בדרגות מאוד. כך בעבודת השם. אינו דומה שכר מי שהחזיק בתורת השם בדורות עברו, שאז כולם הכירו את מלכות השם. באדרבה, מי שחטא היה לבוז ולקלון, לא יכלו לעשות עבירה במקומם. מי שחשקה נפשו בעבירה, היה צריך ללבוש שחורים, ללכת לעיר אחרת, וסיפור, בשביל לעבור עבירה. במקומם זה היה מגונה מאוד. בתימן, לדוגמה, אם אדם היה מגלח את זקנו, היה לו שם, מחלוק הדיגן. ככה היום חנים אותו, מחלוק הדיגן, מגולח הזקן. זאת אומרת, זה ביזיון שאין כדוגמתו. הוא לא עשה עבירה, זה לא השחית. אבל קראו לו מחלוק הדיגן. אם היה לו, נגיד, זקן כמו של דור רעי, זה מחלוק הדיגן. היו מזלזלים בו. וכך הוא בעבודת השם. אינו דומה מי שהחזיק בתורת השם בדורות עברו, כשכולם הכירו את מלכות השם, שאז אדרבה, מי שחטא, היה לבוז ולקלון. ואז, כדי לזכות בדרגת צדיק וחסיד,
היו צריכים הרבה הגיעה, לא לזוז אפילו רגע אחד בחיים מתורת השם, ולהיות שלם בכל המידות הטובות, ולעסוק בתורה בכל כוחו. אבל בזמננו, שבעוונותינו הרבים רבים הבוגדים בשם ולוחמים בתורה, ונגדה, וכבוד השם חלילה מושפל, אז מי שחס על כבוד קונו, לא לסור מהתורה, בימים מועטים, הוא יחשב מהשרידים אשר השם קורא. ולפי הצער, וההתאמצות, והמסירות, אפילו שבעבר זה היה נחשב אדם בינוני, הוא יקרא מהשרידים החשובים, מהצדיקים הגדולים בדור. חפץ חיים מביא משל, למה בדורנו תובעים מאיתנו פחות מבעבר, ומאידך כל צדיק חשוב יותר, בזמן שיש שפע ברכה, כל קונה בורר היטב את האוכל לפני שהוא קונה, שיהיה בטיב מצוין, וגם יכול להתמקח על המחיר, וגם יכול לשלם בהקפה. אבל בזמן רעב ובצורת, חוטפים כל מה שניתן לקנות, ומשלמים במזומן, וכמה שידרוש המוכר, ובלבד שיהיה אוכל. כך, בזמן שהיו הרבה עובדי השם בשלמות ובאמת, אז הקדוש ברוך הוא היה בורר, מי יותר צדיק, מי יותר שלם במצוות, כי יש הרבה כאלה, הרבה סחורה. אבל בדורנו, שיש כזה ירידת הדורות נוראה, אצל רוב בניין ומניין של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מקבל את המצוות כמו בזמן רעב, בסבר פנים יפות, ובזמננו בקלות אפשר להסתכר, במועד שלנו יותר מאשר הרבה בעבר. רבנו ירוחם, זכר צדיק לברכה, יריך מאוד לשבח ולרומם את מעלת הדורות הללו, שכל בן תורה מתעלה מעל ניסיונות הרחוב, הוא צדיק גמור. והגדולים שבדורנו, נחשבים מבחינה זו הרבה יותר גדולים מאשר גדולי דורות הקודמים. ואין אנחנו יודעים מה הנחה אחת בדורנו יכולה לפעול למעל הראש. הוא מבין דברים נוראים מספר שבחי רבי חיים ויטל, זכר צדיק ברכה. ושם כתוב, פעם אחת שאלתי למורי, אמר הוא, שאלת הארי הקדוש, איך היה אומר לי שנפשי מעולה כל כך? הוא מתפלא, אמר הוא, הארי היה משבח אותו מאוד ואומר שהנשמה שלו היא מאוד מעולה. אז הוא שואל, איך היה אומר לי שנפשי מעולה? והרי קטן שבדורות הראשונים היה צדיק וחסיד שאין אני מגיע לעקבו. מה ענה לו הארי הקדוש? דע כי גדולת הנפש אינה תלויה כפי מעשה האדם, רק כפי הזמן בדור ההוא, כי מעשה קטן מאוד בדור הזה, זה לפני 500 שנה, שקול ככמה מצוות בדורות הראשונים, כי בדורות האלו הקליפה גוברת מאוד מאוד עד אין קץ, מה שאין כן בדורות הראשונים. ואילו הייתי אני באותן הדורות, היו מעשיי וחוכמתי נפלאים מכמה צדיקים הראשונים. אז זאת אומרת, ויש לנו לשמוח שהקדוש ברוך הוא החליט לשים אותנו בדור הזה, ובמעט השתדלות כמו שאומרים, אנחנו יכולים לקפוץ למדרגות, שאם היינו בדורות ראשונים, היינו צריכים לעמול קשה מאוד כל הזמן בלי הפסקה. ופה כל מה שאנחנו חוטפים ועושים לכבודו יתברך נגד הזרם,
זה מעלה אותנו למעלות שאין לנו שיעור. ולכן נהיה ראויים להיות נביאים, בשעה שהקדוש ברוך הוא יגלה עלינו במהרה בימינו, אמן. הכל יודוכם, והכל ישרוכם, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוכם, והכל ישבחוכם, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוכם, והכל ישבחוכם, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוכם, והכל ישבחוכם, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. יום טוב. רבי חנניה בן גמליאל אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכור לישראל.